זה היה מהפך, בגלל שאני הסתובבתי שם שנים עם האף באדמה. הרגשתי דפוקה, מכשלת תרבותית, לא מכירה כלום. באמת, הגעתי בגיל 30, אימא לשלושה ילדים, ולא ידעתי כלום במוזיקה. אז יעל קבסה. איזה כיף שאת פה איתי, יו. הרבה זמן תכננו להיפגש, נכון? כן. אבל בסדר, אני לומדת שכל דבר מגיע בזמן שלו. לגמרי, נכון. צריך סבלנות. מדויק, ממש. אז בואי כזה, תכירי לי אותך, תכירי לצופים אותך, לצופות. תמיד כששואלים אותי את השאלה הזאת, אני מתלבטת מה להגיד קודם. אז אני מוזיקאית. אני יוצרת ומתעסקת במוזיקה הרבה שנים. בשנים האחרונות אני מתעסקת ביצירה שלי. אימא. עוד הרבה דברים, זה הטייטלים המרכזיים שממלאים את החיים. זאת אומרת, התחלת במוזיקאית ואימא, עוד הרבה דברים. כן. הבנתי. כן. אז בעצם, איפה נולדת וגדלת? אני נולדתי בקריית חינוך שלבים. אוקיי. כן, שזה... זה היה אז כפר קטן כזה סביב הישיבה. אבא שלי היה רב בישיבה, והיה לנו ילדות מתוקה כזאת, והכל היה סביב כל הזיכרונות שלי של חגים, וכל זה סביב הישיבה. לראות הבחורים רוקדים, לראות הבחורים משתקרים, לראות... אפרופו משתקרים עד היום. עד היום כאילו פורים בלי כמה שיקורים מסביב, כאילו אני לא מרגישה שזה פורים. זה היה לפני 44 שנים כזה בערך, נכון? כן. אז זה היה באמת יישוב קטן, גם לא היה אז אינטרנט, אבל לא מנותק מהעיר הגדולה. לא הכרתי מוזיקה או תרבות או אמנות. מה שהכרנו בבית ספר ובחוגים. חיית באיזה סוג של בועה כזאת, מתוקה ו... כן. אוקיי. ואז מה קורה? את גדלה? זהו. ואז פחות או יותר כשהגעתי לגיל 14 ומשהו כזה, יצאתי מהבית לפנימיה, למדתי באולפנה. ואז אני מרגישה שנפתח לי איזשהו עולם שמצד אחד מאוד סקרן אותי, מאוד ריתק אותי, ומצד שני הוא גם מפחיד אותי. כאילו הרגשתי שאם אני הולכת עם זה ככה בלי... בלי לבסט את זה ובלי לסנן את זה, אני פשוט יעוף. והקונפליקט הזה, אגב, ליווה אותי הרבה שנים. שפתאום את מה, את חשופה לעולם? אני חשופה לעולם, ואני יודעת שיש שם איזו אהבה גדולה ותשוקה גדולה שלי, ואני רוצה להיות חלק מזה. אבל אני יודעת שאם אני אלך עם זה בלי פילטרים ובלי לחשוב, אז אולי את הדבר הזה יהיה לי, אבל את כל הדברים האחרים לא יהיה לי. ואני זוכרת גם את ההתלבטות הזאת כשרציתי ללמוד מקצוע. רציתי ללמוד מוזיקה, ולא מצאתי מקום שנותן לי את המוזיקה עם כל הגודל שלה והאושר שלה והמקצועיות ממש עד הסוף. אבל גם שומר אותי קרוב לאלוקים. כי ידעתי שאולי מוזיקה תהיה לי, אבל דברים אחרים לא יהיו לו. ולא רציתי להפסיד את זה. כן. אז בואי נדבר קצת על התקופה של... את מסיימת את האולפנה, ובעצם מה את עושה? לאן את הולכת? אז לא רציתי ללכת לשום מקום. סוף סוף, אף אחד לא אומר לי מה לעשות, אז אני דווקא לא אעשה. מאוד נהניתי מהחופש. לקחתי כל מיני קורסים שהתעניינתי בהם. קורס בציור, קורס במגינה. הרגשתי שעכשיו אני גדולה, אני יכולה לחיות בעצמי, ושעכשיו לא יגידו למה לעשות, ואני לא אלמד כלום בכוונה. כי אמרו לי, תלמדי, אז אני לא אלמד. אז אחרי שנה נכנעתי להפצרות של אמא שלי. היא ממש הציעה לי לפתח כישרון של ציור שהיה לי. והלכתי ללמוד עיצוב גרפי ואומנות. במכללת אמונה. את כל כולך אומנות, אני רואה. כן, אני הרבה שנים אמרתי, למה לא הלכתי ללמוד מוזיקה? אז גם כי סיפרתי לך, לא היה מקום ולא היה, לא היה לי כלים. לא היה לי כלים לעשות את עבודת הבירור הזאת. כן. וגם, לא יודעת, בשבילי מוזיקה היא כל כך עוצמתית שפשוט הייתי נשטפת. אבל עכשיו אני מאוד שמחה, אני מרגישה שזה תופר לי את כל היצירה מכל הכיוונים שלה. כאילו את כל הוויז'ואל וכל ה... החשיבה הקולנועית, או יש לי המון המון רעיונות שם, כי הרבה שנים פיתחתי את זה. אבל עדיין הרגשתי שאני עומדת מבחוץ כל הזמן, מחוץ לדברים. זו התחושה שלי, יש אנשים שכשהם יוצרים, אז זה ישר מבפנים. לי היה תחושה שכל העבודה עם מראה עיניים, היא מרחיקה אותי. אני רק בהיקפי של הדבר, אם אני מצלמת ואם אני מציירת, אני מרגישה שאני לא מצליחה לגעת בעצם הדבר. כן. ואני באמת רואה את זה היום. כאילו שהמוזיקה היא הרבה יותר חושפת. היא מכריחה אותי להיות בנוכחות אחרת. נכון. אבל זה מזין אחד את השני. זה מזין, עכשיו גם היצירה החזותית שאני מתעסקת בה, אני אומרת לעצמי, אוקיי, אז תהיי שם עד הסוף, כמו שאת רוצה להיות במוזיקה. אז למדתי אומנות בעיצוב גרפי, ובשנים האלה התחתנתי, ונולד יונתן שלנו. ספרי לי על יונתן. תפס לנו את החיים באזימות רציני. כן.
יונתן נולד אחרי 9 חודשי הריון שלמים ובריאים, בלידה מאוד קשה. ילד הראשון. כן, כן, והוא נפגע. הוא נפגע בלידה מאוד קשה. הייתה לו מצוקה נשימתית, ולא ידעו אם הוא ישרוד את זה בכלל. לידה רגילה, ופתאום יש מצוקה נשימתית. כן, כן, כן. שלא זיהו אותה, ולא ידעו מה לעשות עם זה. כשאת בת כמה? באותו... אני בת 26. 26. מודיעים לך, מודיעים לך בלידה שיש איזושהי בעיה? לא, אני חייתי בענן. לא הבנו. לא הבנו מה. לא היו כזה צעקות של המילדות, משהו כן, קורה. כן, בסדר, אז בסדר, קצת לא מרגיש טוב. הוא בסדר, נותנים לו לנשום, עכשיו הוא נושם. היה לנו איזה מנגנון כזה שאני לא יודעת אם טמטם אותנו או הפך אותנו לתמימי, וזה היה חסד גדול, כי באמת היינו עטופים. כל פעם, לאט לאט, נפל עוד הסימון ועוד הסימון. ואני זוכרת המנהל של הטיפול נמרץ שם ראה אותנו, ואני זוכרת שהוא ניסה להוריד אותנו לקרקע, להגיד לנו, תשמעו, זה לא פשוט. גם אם הוא ישרוד את הימים האלה, זה לא פשוט. לפעמים עדיף, אולי, לא זוכרת באיזה מילים הוא אמר את זה, אבל לפעמים עדיף אולי שהוא לא יצליח לשרוד, כי זו פגיעה מאוד קשה. ולא קיבלנו את זה, לא היה לנו כלים להבין את זה. לא ידעת עוד כל הסיפור של חמצן בלידה וכל ה... כן, ילד ראשון, הוא מתוק, הוא עדיין מתוק, הוא היה תינוק מתוק, הוא יפה. לא היה לי שום רקע. בתינוקות, בהתפתחות, בנוירולוגיה, כל מיני דברים שהיום אני ממש יודעת לזכותו, אבל מבחינתי הכל היה בסדר, אז הנה הוא חי, הוא נושם, אנחנו מתפללים, הכל יהיה בסדר. אמא שלי הייתה לחוצה, הרואים של יוסי, כאילו, אנחנו לא הבנו. המבוגרים יותר הבינו מה ההשלכות של מה שקורה כאן. כן. אני זוכרת שאמא שלי הלכה לאחות שם בטיפול נמרץ של התינוקות, ואמרה, תקשיבי, אל תספרו לה, אני רואה שהם לא מצליחים להבין, כנראה שהם לא מסוגלים, אל תספרו לה. לאט לאט, לאט לאט, אז האחות אמרה לה, אל תדאגי. ההורים, יש להם את כל הכוחות שצריך, אל תדאגי, זה יהיה בסדר. וואי, מעניין. כן. כן. אז בעצם מה ההגדרה שלו? יונתן הוא לוקה ב-CP, שזה שיתוק מוחין. כן. לדרגה... של המקסימום. כן, הוא קיבל את זה באקסטרה, אתה אומרת. עם, כן, עם תוסד בונוסים של פרקוסים, של הזנה דרך הקיבה, ושל דברים שעם השנים אנחנו מבינים כמה זה מורכב. וברוך השם שלא הבנו. נכון. וואי, ממש נכון. כן. זה היה מין חסד כזה שלא... כן. שלא תקלטו מההתחלה. ממש. וואי. מה, תספרי לי איך ההתמודדות איתו? אז בשנים הראשונות ממש הייתי לגמרי איתו. אני טיפוס טוטלי, כאילו, אם אני... הייתי 5-6 שנים רק סביבו. עצרת את החיים. עצרתי את החיים והלכתי ללמוד נוירולוגיה והתפתחות, והייתי מההורים האקטיביסטים האלה, והייתי בכל כנס שאפשר, ובבית ספר, ובאתי ולמדתי ושאלתי, ומאוד מאוד נכנסתי לזה. ואז כשהוא היה בערך בן 5, אמרתי, אולי אני אקח איזה קורס במוזיקה, אני אתפתח קצת בתחום שאני אוהבת. והתחלתי, בדיוק בית ספר מזמור נפתח, הגעתי לשנה הראשונה, והרגשתי בום, כאילו מחדש התאהבתי. שכחתי כמה זה הלב שלי שם. וואו, עפתי לעולם אחר, ממש. ואז הקונפליקט הזה שסיפרתי עליך, אז כל המתח הזה התחיל להתעורר שוב, בין הבית לבין המוזיקה, בין האימהות לבין היצירה. ככה, אני ממש זוכרת שהייתי הולכת לבית ספר ולומדת, והמוח שלי היה אף, כאילו, מוזיקה מאפריקה, ומוזיקה זה, ומהלכים הרמוניים, ודברים שפשוט... בשבילי זה היה כוכבים. ואז את חוזרת הביתה. ואז אני חוזרת הביתה, אני זוכרת את הרגע שאני... זה היה כל פעם ככה, כשחזרתי מהבית ספר, אני זוכרת את הרגע שאני עומדת מול הדלת, ואני אומרת לעצמי, יעל תנשמי, עכשיו את אימא. ואז אני פותחת את הדלת ועוברת את לחלק השני של החיים. כן. והיה שם הרבה מתח. הרוב הסטודנטים היו צעירים, אני הגעתי בגיל 30, עם 3 ילדים כבר. ונשארו אחרי לימודים, ונגנו, וג'ימג'מו, ואני נקראתי, פשוט הרגשתי שאני נקראת משם. קינית בהם קצת? מאוד. לא קצת, הרבה. כן. לא רק בהם. גם במורים, שחלק מהמרצים שם היו בני גילי. שבשנים שאני אמרתי, טוב, צריך ללמוד מקצוע, ולהתחתן, וללדת ילדים, שזה היה רצון שלי. זה לא שעשיתי את זה כי מישהו קפה עליי. כן. אבל ידעתי שזה משהו שאני רוצה להיות חלק ממנו. אז בשנים האלה, הם, את יודעת, ישבו באפריקה ונגנו בלי חשבון לשום דבר. כן, כן. אבל אני כן רואה שאין כזה דבר בלי חשבון. זאת אומרת, בסוף אתה מבטר על משהו. נכון. בעלך הרגיש את ה...
את המלחמה הזאת. כן. זה יכול גם, את יודעת, להיות... זאת אומרת, הבית אמור להיות מקום ראשון, ופתאום רואה את האישה ככה ב... אני ברוך השם התברכתי בבעל מאוד, מאוד מפרגן מהצד הזה של... כאילו שעל הבחירות שלי אני משלמת. גם הבית משלם. אבל הדיל הוא שהוא מקבל אישה שמחה יותר. הבנתי. אז יש לזה מחירים. אולי אני, הבית פחות מתוקתק או זה, אני לא בדיוק מאופסת תמיד על מה קורה עם מסיבות סיום או מה שזה לא יהיה, אבל משהו חי. לא, את מאוד מאוד חיה. מאוד. זה ברכה, אני ממש מרגישה שזה ברכה בשבילי. זה מעיין בשבילי. אני, כאילו, זה בשבילי להרוות את עצמה של הנפש. אחרת הייתי מסתדרת, הייתי מוצאת משהו לעשות, או לארגן, או להפיק, או לנהל משהו, אבל הנפש שלי הייתה נרכבת. את מרגישה גם שהמוזיקה עוזרת לך ועזרה לך להתמודד עם יונתן יותר טוב? אני מרגישה שיונתן עזר לי להתמודד עם המוזיקה. תסבירי. אני מרגישה ש... סיפרתי לך שהרגשתי שהגעתי קצת מבחוץ, כן. פנימה. ויונתן, הוא פשוט שבר לי את כל האחיזות ואת כל הקליפות. כאילו, אם דמיינתי שהילד שלי יהיה רמטכ"ל, יהיה את החלומה של כל אימא, שהיא תלד ילד ויראו איזה אור יוצא ממנה. כן. אז נולד ילד ואני יודעת איזה כוחות יכולים להיות לו. ועם הזמן אמרתי לעצמי, וואי, הילד הזה לא יהיה כלום. כלום במושגים של העולם הזה. כן, כן, בסדר? כן, אני מבינה. הוא עוד מעט בן 18, הוא עדיין תלוי באנשים, הוא לא מדבר, אני עדיין צריכה להחליף לו, צריכה לטפל בו, והרגשתי שבשבילי זה וואחד ריסוק של כל מיני פוזות שהייתי חוזה בהם. ושולח אותי פנימה, שולח אותי פנימה, פשוט להכיר אנשים מבפנים, בלי כן. להתרשם מהטייטלים שלהם ומההישגים שלהם, ואני יודעת שאפשר... חיים יכולים לקרות גם בלי הישגים וגם בלי כותרות. ואני ממש זוכרת שהיה לי כזה תחושה שהילד שלי צריך להיות משהו. כי אני משהו. אני בסך הכל בן אדם שפועל בעולם עם הכלים שיש לו. וגם עכשיו כשאני יוצרת ואני מופיעה ואני בונה שם, אני בסוף חוזרת הביתה ומטפלת בילד שלי. או... מחזיק אותך בפרופורציה כל הזמן. אני יכולה ערב אחד להיות על במה גדולה מול מאות אנשים ולהופיע ולעוף עם זה. ויום למחרת לחכות בתור בבית חולים לטיפול שלנו. כשהוא היה קטן עוד יכולתי להרים אותו ולקחת אותו איתי יכול. לכל מקום, אפילו להופעות. הייתי לוקחת אותו, הוא היה צמוד אליי, ממש צמוד. הוא היה מוזיקה? כן, מאוד. אני חושבת שאם יום אחד נצליח לדבר איתו, להבין ממנו כל מה שיש לו ויש לו. כי לפעמים אנחנו מצליחים להבין. הוא מתקשר עם... מחשב תקשורת ומערכת מיקוד מבט. כן. וואו. כשאנחנו מצליחים לדבר איתכם? וואו. כשאנחנו מצליחים להבין ממנו דברים, זה מרגש. ממש. ממש. אני פתאום... אני יודעת שיש לו עולם בפנים. אני יודעת. אבל מול העולם, אין לו. אין לו את השפה, אין לו את התקשורת הרגילה. וכשפתאום מצליח להיות איזה גשר בין העולם הפנימי שלו לאנשים בחוץ, זה... זה מפגש מרגש, זה כאילו פגשנו מישהו מארץ רחוקה שידעתי שהוא נמצא שם ופתאום אני ידעתי שאתה רוצה להגיד שאתה אוהב את אבא שלך. ככה הוא אמר לנו פעם. די. כן, זה מאוד מרגש כשזה קורה. יו. וגם זה שהוא מוליך אותי פנימה, כאילו מכריח אותי פשוט לעבוד עם הלב ולא עם העיניים כן. החיצוניות שלנו, עם עיני בשר. וגם מה שאמרת על העניין הזה שבאמת זה כל הזמן... זה מזכיר לנו שכל בן אדם עובר מסע, שזה באמת כאילו, את יום אחד באיזה במה, ויום אחר כך, זה כל כך חשוב מה שאת אומרת. את יודעת, הוצאתי עכשיו אלבום, ואחד השירים שמבחינתי הוא לב האלבום, אני קראתי לו כולנו על הרצף, לשיר הזה. מסכימה איתך אגב, לגמרי. זה התחיל מאיזושהי נקודה שאני מרגישה שכל פעם שאני רואה אנשים, פוגשת אותם באיזה נקודה ואומרת, הם שם. כן. ואז אני אזכרת רגע, גם אותי פוגשים לרגע קטן. אז המפגש הזה הוא חלקי. יש עולם שלם שאני לא רואה ואני לא פוגשת. אבל איכשהו בדמיון שלי, התמונה שיש לי בראש, זה מסדרון ארוך של בית חולים. אני מגיעה עם יונתן ואני רואה אנשים שהגיעו גם מהחיים שלהם, כן. מהעיסוקים שלהם, מהכותרות שלהם, כל הדברים שהם עושים, והם מגיעים עם הילד הנכה שלהם. וזה מפגש שלא היה קורה בשום צורה אחרת, אם לא היה לנו את ה... מציאות השבורה הזאת. נכון. ואנחנו נפגשים לרגע קטן.
ועל הקו הזה, תת במסדרונות בבתי חולים יש היום קווים כאלה שלא תלך לאיבוד. לך על הקו הירוק, לך על הקו הוורוד. יש קווים ארוכים, ארוכים, ארוכים. אנחנו עוברים, חולפים אחד על פני השני ונפגשים לאיזה רגע קפן, ואני לא יודעת עליו כלום חוץ מזה שהוא אבא של ילד נחי. יש לו עולם שלם. כן. וממשיכים מעלה. אז אני מרגישה שיונתן ממש, ממש פותח לי את העולמות האלה. של... כן, אנחנו כל הזמן מנסים למצוא קשרים, למפגשים. נכון. אולי בעצם אנחנו צריכים את כל המפגשים האלה להעביר לבתי חולים, זאת אומרת. שמה יכולים לקרות המפגשים הכי... שמה קורים, אבל שמה קורים המפגשים. שמה גם קורים, זה נכון. אני מגיעה לבית ספר שלו, לבית חולים, ואני מרגישה שאני מתקלפת ברגע. כאילו דווקא במקומות שהחיים נתקעים, ויש לנו פתאום ברקסים, או שהגוף לא פועל ככה, כאילו, בלי שנחשוב, אז המפגש חייב להיות במישור אחר. ואני אוהבת לבוא לבתי חולים. וואי, איזה מעניין מה שאתה אומר. תשמעי, אני פוגשת שם כל כך הרבה חסד, וכל כך הרבה טוב, וכל כך הרבה הכנעה. מבינה? כן. כן. אז בשבילי זה מתנה. כן. כן, את יכולה להגיד שיונתן הוא מתנה בשבילך? כן, אני לא מאחלת כזאת מתנה לאף אחד. אבל את יודעת, כל מי שמקבל איזה שברון כזה ומוכן לצלול לתוכו ולא להתנגד אליו, כן. הוא מבין איזה עולמות חדשים נפתחים לו. וכל הזמן הייתי מתנגדת כל הזמן למציאות, כל הזמן. למה נולדתי במקום דתי? למה אני לא זה? למה אני לא מגניבה? למה אני לא יודעת מה? כל פעם הייתי, כשהייתי בודקת גבולות כל הזמן, זה היה מתוך איזה רצון לנטוש את כל מה שיש לי. וגם במוזיקה ככה, אני זוכרת שהקונפליקט הזה של בין העולם שאני חיה בו וגדלה בו ושייכת אליו, לבין המוזיקה, תמיד זה היה נראה לי קצוות שונים. כאילו הרגשתי כל הזמן שאני נקרעת בין העולמות, אבל ככל שנכנסים פנימה, בפנים הכל מחובר. ואני מזכירה את זה לעצמי כל פעם שאני מרגישה שזה מושך אותי למקום אחר. תספרי לי קצת על המוזיקה שאת עושה. כי אני לא, אני מודה שאני לא יצא לי לשמוע אותך שרה, לשמוע אותך מנגנת. זה באמת חדש, כי זה באמת תהליך. אני סיפרתי לך שאני מרגישה שהמוזיקה מוליכה אותי כל הזמן פנימה. הרבה שנים ניגנתי על תופים. יותר הרבצתי לתופים, כאילו היה לי המון המון אגרסיות להוציא. ובאמת הנגינה הייתה מאוד קשה. זה ענה שורך כזה ל... כן, להרביץ, להוציא. כן. ולאט לאט ככל ששכללתי את הנגינה, הרגשתי שהנפש שלי צומחת, נפתחת. לא שרתי בכלל פעם. כתבתי המון, אבל הכל היה מאוד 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 סגור, מאוד בפנים. ומה שיצא החוצה היה מאוד אגרסיבי ומאוד בועט כזה. והשנים, בזוגיות, בהורות, לילד מיוחד, במיוחד, ובכלל היא ריקחה אותי, וכאילו היא מיסה המון המון קליפות וחסימות, וזה מסע שהולך ומתמשך. ואני חושבת שרק לפני 8 שנים התחלתי לשיר. פתאום גילית שאת שרה? זאת אומרת, ש... לא, לא, זה התחיל מזה שרציתי להוציא דברים. השירים היו קיימים ורציתי שהם יצאו לעולם. אז אמרתי, טוב, אז בוא נשיר אותם. ככה, אני שרה, אוי ואבוי, בוא נתחיל ללמוד לשיר. זה לא ששרתי מאז שהייתי ילדה. ניגון תמיד היה בפנים. כן. המוזיקה תמיד התנגנה, אבל שוב, הקשר הזה החוצה, כן. הגשר הזה לעולם הוא להצליח... להתבטא דרך זה ולהעביר מסר ולקבל בחזרה, היה שם הרבה חסימות. ואני ממש מרגישה שהמוזיקה והיצירה מוליכה אותי פנימה ומלמדת אותי כלים חדשים. והשירה היא חדשה, היא חדשה בשבילי. והיא בשבילי כמו ללכת לטיול בתוך איזה גינה פורחת שיש בתוכי ולמצוא מקומות חדשים שלא הכרתי. על מה את שרה למשל? אני שרה גם על דברים נורא חשובים שיש לי להגיד לעולם. אוקיי. תקשיבו, אנשים. ככה זה עובד. וגם הרבה על געגוע, על אהבה, על מערכות יחסים, על כל מיני מסרים שאני רוצה להגיד לאימהות עייפות, או לספר על המסע שעברתי. ואני מרגישה שככל שזה הולך ומעמיק ונהיה יותר אותנטי, אז אנשים מצליחים להתחבר לזה. גם שם אני מרגישה שעברתי איזה דרך, כל הזמן מבחוץ פנימה, זה הולך ומתכנס. ופעם היה לי איזו הרגשה שככל שאם אני אבחר להיות מאוד, מאוד רק אני, שזה דבר קטן בעולם, אני אפסיד המון, ואני מרגישה שזה עובד הפוך. ככל שאני אהיה יותר אני,
יותר אנשים יצליחו להתחבר לזה ולהזדהות עם זה. חייבים להיות אותנטיים, במיוחד ביצירה, באמת חייבים. זה ממש ככה. אז היצירה גם הוליכה אותי פנימה, וכשבחרתי להתחיל להוציא אותה החוצה, אז פתאום נפתח עוד איזה רובד של איזה תקשורת עם הקהל, ופתאום אני מקבלת המון. אני לא רק נותנת שירים ומופיעה וקהל מוחא לי כפיים, אני מקבלת המון. פתאום אני מגלה ששיר מסוים עשה משהו מאוד חזק למישהי, או שאני בחרתי להוציא שיר מסוים ולא שיר אחר, כי ראיתי שהוא עובד בהופעות, כאילו הוא עושה טוב לאנשים. אז זה עוד מערכת יחסים שאני נעה בתוכה. למי את מתגעגעת? אמרת שאת שרה על געגוע. אני כל הזמן מתגעגעת. כל פעם זה, אני מרגישה שכל פעם זה מתלבש במשהו אחר, אבל אני אפילו מתגעגעת לעצמי, אפילו מתגעגעת למי שנמצא מולי, להיות עוד יותר קרוב, להיות עוד יותר נוכח. כי מה, כי את מרגישה שאנחנו לא מספיק נוכחים? אני מרגישה שיש הרבה רעש, הרבה רעשי רקע שאני שמה המון פוקוס לא להשתף בהם, אבל אני מתגעגעת לתמימות שלי, ולאהבה שקיימת, היא קיימת, היא נוכחת. יש לי את כל המערכת, אבל אני רוצה לצלול עוד יותר עמוק, לא עוד יותר עמוק. זה אינסופי. על המערכת יחסים שלי עם הקדוש ברוך הוא, שאני כל הזמן לומדת אותה מחדש, ממש, כל הזמן. אני מרגישה שזה לא מספיק שבחרתי להישאר דתייה, זה לא נגמר שם. כן. זה עוד עומק ועוד עומק ועוד רובד, וזה לא נגמר, זה פשוט מסע שלא נגמר. ואת הפחדים שלי, ואת הכעסים שלי. האמנות יכולה להכיל הכל. הרבה יוצא על הדף. לבחור מה אני מוציאה לאנשים, זה כבר עוד שלב. אבל אני כל הזמן כותבת, כל הזמן. עוד לפני ששרתי, עוד לפני שלמדתי מוזיקה, הכתיבה והמוזיקה כל הזמן הייתה שם. עכשיו זה הולך ומתכנס לאיזה מקום שאני מרגישה שזה סוג של כלי, שאני יכולה לעשות איתו דברים. שאני יכולה להפעיל את עצמי, להפעיל אנשים. את יודעת, אני מקשיבה לסיפור שלך. ואני חושבת על זה שהרבה פעמים אנחנו שומעים כזה הרצאות של נשים שבגיל 70 חזרו בתשובה, ולפני כן הם היו בהוליווד ובהוליווד ובאפריקה ובדרום אמריקה, והם זה, והם חוו את זה וטעמו את זה וזה, ואז הן באות לסמינר בית יעקב, עומדות ומרצות על חזרה בתשובה ועל ואני רואה פה אישה צוחקת, כי את מבינה מה אני אומרת. ברור. אני רואה פה אישה שעברה כאלה תהליכים, היא רוצה ליצור, והנפש שלה כל כך רוצה את המוזיקה ואת היצירה, ומצד שני כן שמרה על עצמה, והיא כן באיזשהו מקום מכל החיבוטים נשארה, ואת לא תוכלי הרי לעמוד על במה ולהגיד. זה לא בוחר, זה לא בוחר. זה לא בוחר. בדיוק, את לא תגידי, אוקיי, ובסוף נשארתי בתוך המסגרת הדתית, אבל מצד שני, גם את עברת כל כך הרבה חיפוש, וכל כך הרבה ביטוש עצמי, כדי להישאר קרובה לבורא עולם ולקדוש ברוך הוא. ועדיין, זה לא נגמר. אבל את יודעת למה זה קורה? כי יש לנו בעיה שאנחנו תופסים את המושג תשובה בעיניים חיצוניות. שנראה לנו שתשובה זה מישהו שהיה חילוני והפך להיות דתי. אבל מה קרה אחרי שהוא נהיה דתי? זהו, זה נגמר? התהליך נעצר שם? נכון. זה אינסופי. אני כל יום חוזרת בתשובה ונולדתי חבניקית בכלל. כן? מבינה? כן. זה באמת תהליך אינסופי, וכשהעולם יבין את זה, כשאנחנו נבין את זה, אז אנחנו מתייחס אחרת למושג תשובה. כי אם מביאים לי מישהי חילונית שתספר לי איך היא עשתה תשובה, אז מה יש לי לעשות בתור דתייה? כבר נולדתי נולדתי בבית דתי. לאן יש לי לזוז? ואני מרגישה שהדרך שאני עשיתי היא, תראי, אין לי להראות לך תמונות על אופנוע בהודו עם בלונד קצוץ. אין לי. כי לא הייתי שם. את המסע שלי אני עשיתי בפנים. כן. זאת אומרת שהיה שנים שכאילו נשארתי בסביבה הדתייה, אבל בפנים הכל היה מת. כאילו זה לא שהיה איזה קשר חי עם הבורא והתפילות, תפילות כן היה, אבל לא הרגשתי מחויבת או שייכת. כן. הרגשתי מאוד מאוד זרה ומאוד מנותקת. וזה הכריח אותי להמשיך את המסע הזה, להבין אם אני שייכת לפה, אם אני בוחרת את זה. וזה משהו שהוא תהליך כל כך דק וכל כך פנימי, שחייבים איזשהו קשב מסוג אחר, בסדר? כן. כאילו, זה לא יהיה בפריים טיים בטלוויזיה, שאני אספר איך רבתי עם ההורים שלי ועזבתי ואחר כך חזרתי. זה לא הזיגזגים המטורפים האלה, זה התנועות הקטנות האינספיות האלה שממשיכות אצלי עד עכשיו. וזה חשוב כל כך, השיח הזה שלנו כל כך חשוב, כי כמו שאת לא יעלו אותך על במה ויגידו מהוליווד
בני ברק. לא, ולא תמיד. ורוב הסיפורים כאלה בעצם. כל החיים שלנו. רוב הסיפורים, מה זה כל יום את נאבקת מחדש על הקשר עם הקדוש ברוך הוא, ושום דבר לא מובן מאליו. גם שם, גם ביצירה, אני מספרת על זה שאפילו דרך שמירה על תזונה, אני מרגישה שבשבילי זה עבודה על תשובה. תשובה אל הגוף, תשובה אל להאמין שאני יכולה לתקן עוד. כל המסע הזה, הוא פוגש אותי בכל הרבדים בחיים. וזה שאני נכנס לזה משבצת עכשיו של אישה דתייה, שנמצאת במקומות האלה, זה לפעמים אני מרגישה שאני זאת שצריכה לשבור את התבניות של איך שאני תופסת את עצמי, בשביל לפתוח את הדרך ולעשות תיקונים. כל הזמן לעצמי. תדעת, אני כל כך הרבה פעמים אומרת, הרי אני כל יום מפגש עם חבר'ה לא דתיים, ואני כל פעם אומרת להם, אצלי בבית הם כל הזמן, ואתה בסלון של הבית חב"ד, ואני כל פעם אומרת להם, אל תחשבו שלנו אין שאלות, שלנו אין מחשבות, שלנו אין חלומות מסוימים. כולנו, אנחנו כל הזמן עוברים את זה. זאת אומרת, זה משהו ש... תדעת, אנחנו מסתכלים עלינו כאלה, תדעת, כזה ממש, מין... תבנית. תראה, אנחנו חוטים בזה כולם. כולנו מסתכלים, נכון. מכניסים אנשים לתבניות. אבל צריך לזכור שכל בן אדם מורכב מכל כן. כך הרבה יותר מזה. כולנו על הרצף. כולנו על הרצף. לא, זה ברור שכולנו על הרצף. אבל גם על הרצף הזה. כולנו על הרצף שאנחנו רוצים להיות במקום מסוים, ואנחנו בתוך זה יש לנו המון המון תנועה. נכון. זאת אומרת, שגם אם אני אמרתי לעצמי, אני אימא. אז יש ימים שאני אימא פחות טובה, אבל אני אימא. זאת אומרת, אני מונחת שם. אני אישה יהודייה, אני מתפללת. לא כל התפילות שלי מושלמות ויפות. אבל אני כל הזמן עובדת מול זה. נכון. וכשאני נמצאת בעמדה הזאת מול עצמי, של יותר חמלה ויותר קבלה, אז אני גם יכולה להתייחס ככה לאחר. וזה פותח הרבה יותר מקום לתנועה מאשר לתבניות והסטריאוטיפים האלה, שהרשתות למשל מאוד מאוד מחזקות אצלנו, נכון. שמראה עיניים מאוד מחזק אצלנו. נכון. אמרתי לך, אני קיבלתי מתנה, שכל הזמן שוברת לי את כל התבניות. יונתן. ממש. אני רוצה לספר לך עוד משהו. לא יודעת, זה קצת, נזכרתי בסיטואציה הזאת, כשלמדתי במזמור, בבית ספר למוזיקה מזמור. אז כשלמדתי מוזיקה, היה לנו שם קורס של טיפוף. עשינו טיפוף אפריקאי מסורתי כזה, וישבנו קבוצה של בנות עם טופים, ושרנו שירים שבטיים כאלה. היינו מלא, היינו קבוצה ממש מעגל גדול של בנות, שרנו ותופפנו, והיה איזה צד כזה מדיטטיבי בזה ש... כן. זה, פשוט נכנסנו לזה, והטיפוף, עם שיר ועם שיר ועם שיר, פשוט הרגשתי שאני אפה. והמורה שלימד אתנו הביא את המוזיקה הזאת מהמחוזות שהוא גדל בהם, וזה היה מוזיקה לא יהודית. אז הוא אמר, טוב, אוקיי, זה בית ספר דתי, בוא נעשה התאמה. אז במקום לשיר את המילים שלהם, נשיר הללויה או נשיר איזה משהו. ואני ממש זוכרת שזה צרם לי, היה לי כזה לא נוח, מה זה ההלבשה הזאת? וזה שלח אותי, שוב, שלח אותי פנימה לאיזה בירור, אמרתי, שנייה, למה אני צריכה ללכת לשיר את השירים שלהם? תראי כמה שירים יש לי. כל הסידור מלא תפילות, כל המחזור מלא תפילות, כל המסורות שלנו מלאות בשירים ומלאות בפיוטים, ומשם נהיה לי איזה סוויץ' כזה. שאני לא צריכה ללכת, לחפש כל הזמן שם איך עושים את זה. אני יכולה ללמוד כלים, אני יכולה ללמוד שפה, אבל העולם תוכן שלי, העגלה שלי מלאה. זה היה מהפך בגלל שאני הסתובבתי שם שנים עם האף באדמה. הרגשתי דפוקה, נכשלת תרבותית, לא מכירה כלום. באמת, הגעתי מגיל 30, אימא לשלושה ילדים ולא ידעתי כלום במוזיקה. והדבר הזה הפך לי את הראש. אמרתי לעצמי, אוקיי, יש לי, אני לא כזאת ריקה. בואו ננסה למצוא את החיבורים. ומשם התחלנו איזשהו פרויקט של, קראנו לו אנסמבל פעימה, ועשינו שירים ופיוט התפילה וסגנון של מוזיקת עולם, ולאט לאט זה הלך והתפתח, ואני מרגישה ששם קרה לי הסוויץ' הקטן הזה בין, בתפיסה שלי, שזה לא חייב להיות קצוות כל כך רחוקים. נכון. זאת אומרת, אפשר למצוא לאט לאט, זה לא קורה מיד, אבל אפשר למצוא את החיבור הזה, מבפנים. וואי, זה מקסים. תדעת, וגם אני שואת ככה... שמי שצופה בנו, כשהיא תראה בחורה שאת יודעת, איזה מישהי ש... לא יודעת, פתאום איזה משהו קטן, עכשיו היא קצת נאבקת בו בקטע, בתחום הדתי, היא לא יודעת איזה מאבק היא עוברת. זאת אומרת, לא לשפוט אותה. לא לשפוט אף אחד. ממש. אתה לא יודע איזה מאבק הבן אדם עובר, ויכול להיות שדווקא, לא יודעת מה, כפתור הזה שהיא סגרה פה, ואולי לא סגרה פה, בשבילה זה המון, זה המון. ואם היא תחליש אותה, לא להחליש, ולהגיד לה יותר מדי דברים, אז יכול להיות שרק זה יגרום לדברים אחרים. אז אני אומרת, צריך כל כך להיזהר בקשר הזה. צריכים לראות להסתכל במבט אחר. מבט אחר לגמרי, ממש. זה עבודה אבל כל הזמן, כי הקב"ה נתן לנו עיני בשר. נכון.
יש לנו את העולם הזה. אנחנו צריכים כל הזמן להיות איתו. בדיאלוג. ממש ככה. וואי, את כל כך... באמת, לשבת מולך ולפתוח את העיניים. לפתוח את העיניים, את הלב. זה באמת מתנות. אינטליגנציה רגשית כל כך עמוקה וכל כך מיוחדת וכל כך הרבה תובנות. ומה היית רוצה שאני אאחל לך? שהמסע הזה פנימה יימשך וידייק את עצמו כל הזמן. ושאם אני אזכה באמת להביא את זה, שאני אמשיך לזכות להביא את זה לעולם, לאנשים, שזה יהיה כלי שאני אצליח להחזיק אותו בנקיות. וואי, זה מקסים. לגדול איתו ולהעביר דרכו, בלי אגו.